אהלן, טוב, נו, תקשיבו, אני פה באילומה, לא פעם ראשונה, אבל כל פעם מחדש זה מין וואו אחת שהולך בקרשנדו, הולך וגובר, בייחוד במיטה הקסומה שאלון יסביר עליה אחר כך, ומבחינתי היא הטופ של הביקור כולו כאן. כל פעם מחדש אני נכנסת לחוויה של האלקטרומגנטית שמתחוללת סביב המיטה. אני יוצאת עם חוויות תודעתיות ורוחניות שמקפיצות לי את כל השדה האלקטרומגנטי שלי. כמו סליל DNA שישר מתחיל מצ'קרת הבסיס ועולה עד לכתר כשאני שוכבת, וזה מזין את האנרגיה וזה מפזר את האנרגיה באופן מאוזן בכל הגוף שלי ובכל המרחב של השדה שלי. וואלה, אלון, יישר כוח לך, תודה רבה. יישר כוח לך, אבל הפעלתם פה מערך נהדר. תודה רבה רשל, אנחנו מאוד מעריכים את זה, וכיף לנו שאת באה כל פעם, ואנחנו נשמח לארח אותך ולשמוע עוד חוויות. בכיף, אני ממשיכה להגיע, זה בכיף, אין שום סיבה שלא, והחדר של האנרגיה הסקלרית מדהים, אני יכולה להיות פה שעות, אין ספק. וכמובן ההיילו וההייטרקר, ההייטרקר עוזר לי מאוד להרגיע את הכאבים בצוואר ובכתפיים. ההיילו בסופו של דבר יוצר לי סוג של איזון פנימי ביולוגי, ככה אני מרגישה את זה אצלי, פשוט נהדר. אין ספק שגולת הכותרת היא המיטה, אבל כל אחד ואחד מהמכשירים, באמת, יישר כוח לכם, יישר כוח לך אלון, יישר כוח לכל הצוות כאן, בכיף. תודה רבה.